נעשה את זה, אנחנו נראה משהו נורא מעניין קורה. הופ, תראה את מי אנחנו רואים על המסך. שם נשמור. למעשה אני השתלטתי לך כרגע על הטלפון, הפעלתי את המצלמה, צילמתי אותך, ולא ראית שום אינדיקציה בטלפון שהדבר הזה קרה. עכשיו אתה יכול לראות כל דבר שהמצלמה שלי רואה, מבלי שלי יש בכלל מושג שהיא עובדת. בכל אחת מהמצלמות, הקדמית או האחורית, למעשה אני גם יכול להפעיל מצב שבו הוא דוגם אותך כל כמה שניות, כדי שנוכל לראות אותך כמעט בסרט זז. אנחנו יכולים גם לראות איפה אתה נמצא בעולם. הנה, הוא נותן לי את הקואורדינטות שלך, המדויקות. אם אנחנו ניקח אותם, נלך למאפס, ונכניס את הקואורדינטות האלה שקיבלנו, אנחנו נראה שאתה נמצא בדיוק פה. אני יכול לדעת איפה אתה ישן, אז איפה אתה גר, אם אתה הולך למקום העבודה, אם אתה מבלה עם המשפחה, אם אתה בחופשה, ואני רוצה לשדוד לך את הבית, עכשיו אתה נמצא בחול, אני יכול לעשות את כל הדברים האלה באמצעות השתדלות על הטלפון. כמובן, עוד יכולת שיש לנו זה להקליט את המיקרופון ולשמוע כל מה שאתה אומר בכל פגישה. בוא ניקח למשל דגימה מהמיקרופון. אין שום סיכוי בעולם שאתה מצליח להקליט את הדבר הזה עכשיו כל כך מהר. בוא נראה. נוצר לנו פה קובץ, בוא ניקח אותו. אין שום סיכוי בעולם שאתה מצליח להקליט את הדבר הזה עכשיו. אני לא יכול לדעת בשום צורה שאתה עכשיו מצלם אותי, מקליט אותי, יודע איפה אני נמצא. הסיכוי שתעלה על דבר הזה הוא מאוד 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 נמוך. למעשה יש לי שליטה מלאה על הטלפון שלך. ההתקפה שעשיתי לך היא התקפה יחסית בסיסית. היא דורשת ממך לעשות משהו. אני צריך להתל בך שתתקין את התוכנה או גישה לטלפון שלך.